בוקר טוב. ראית יש מלא צ'רביאקים, ראית? לא. כולם ישנים. איפה אליהו? רק ישב על העמדה? תראו מי זה בא. בוקר טוב. גב תחתון. תגיד בוקר טוב. זה דברים שלא רואים כל בוקר. בוקר טוב. איזה קולות. איזה קולות אתם עושים. אנשים בחדר ישנים שם. מה זה הרעש? מוזיקה. יש אופי כאילו יש סיגריה.